אנחנו מענייני שנת הלימודים שתכף מסתערת עלינו בעוד 8 ימים. תודה לאל, 3 ילדים אצלך חוזרים למערכת הלימודים. אני מברך על זה כל רגע, סופר את השעון. אני בטוח שגם הם. ואחד הדברים שאולי הכי מטרידים את התלמידים וגם את ההורים הוא המעמד החברתי של הילד בבית הספר. ולקראת פתיחת שנת הלימודים, מסתבר יש קורס חדש שמציע עזרה בתחום של הכישורים החברתיים, ממש מלמד את הילדים איך לפתח כישורים כאלה, או במילים פשוטות, איך להיות מקובל. אנחנו אומרים בוקר טוב לבת שבע טל, מנהלת מרכז לאימון וייעוץ, מדריכת הקורס, וגם לגלעד שילו שהשתתף בקורס כזה, וכמובן המומחית הילדים שלנו, מיכל דליות סופרנני. בוקר טוב לכולם. בת שבע, נתחיל איתך. יש אפשרות באמת ללמד ילדים להיות מקובלים? זה משהו שאפשר ללמוד אותו, או שיש לך, או שאין לך? יש אפשרות ללמד ילדים כישורים חברתיים, כמו שיש אפשרות ללמד ילדים איך ללמוד, כמו שיש אפשרות ללמד ילדים איך ללמוד מתוך הקשיים שלהם ולצמוח להצלחות. כמובן שיש ילדים שמטבעם נולדו להיות מקובלים ויש להם מזל כזה שכל מקום שהם מגיעים הם הכי בולטים, הכי מנהיגים וכולם הולכים אחרים. ויש את הילדים שצריך לאמן אותם. צריך להגיד להם איך מתחילים שיחה, צריך לאמן אותם מה השאלות שאתם שואלים ביום הראשון, איך אתם מציגים את עצמכם, ויותר מכל... כן, אבל אני רוצה לקשות עלייך. ילד הרי, זה טוב למישהו שבא לסיטואציה חדשה ולא מוכרת. ילד עכשיו בכיתה י', כבר 4 שנים אותם חברים, או כבר 10 שנים הוא במערכת החינוך. איך בדיוק הוא משנה עכשיו את כל הסטטוס שלו, את כל המעמד שלו, את כל ההתנהלות שלו? את יודעת, הוא כבר בן אדם מעוצב. יואב, אתה ממש צודק. תודה. יש באמת בעיה עם ילדים שסוחבים חוסר מקובלות לאורך שנים, ואני מכירה את זה. הם באים אחרי אכזבות ואחרי שנים מאוד קשות שהם היו לבד. וגם כאן אפשר לעשות מהפכות קטנות בצעדים מאוד קטנים. אנחנו יודעים להתחיל במחמאה לילד. לשים לב בכלל שיש לי רצון משלי ואני יכול להביע את הדעה. להשתתף בכיתה פעם ראשונה, להרים את האצבע ולהגיד, יש לי תשובה. וזה מה שאת מלמדת אותם בקורס? חלק מהדברים. יש עוד... אז בוא נשאל את גלעד, מה הביא אותך לקורס שאתה יודע, זה לא ללכת בתור ילד לשחק כדורסל, או לשחות, או ללמוד דברים אחרים, לנגן. קורס מקובלות זה כאילו משהו... תראה, אני התחלתי בתור ילד די חסר ביטחון עצמי. עכשיו, זה הגיע גם לבית ספר בתור ילד שלא היה לו מוטיבציה ללכת לבית הספר, ובעקבות זה אמא שלי שמה לב ולקחה אותי, רצתה למצוא מישהו שכן יכול לעזור לי. בעקבות זה הגענו לבת שבע, והתחלנו לעבור את הקורס כמו שצריך. ומה היא לימדה אותך לעשות? מה... איך לדבר עם אנשים כמו שצריך. כן לצבור מוטיבציה וכן להצליח ולא לוותר לעצמי אף פעם. בעצם להמשיך כמו שצריך. ואתה מרגיש כבר שינוי, אתה רואה אותו? כן, אין ספק שכן. השתפרת בלימודים? מאוד, בצורה משמעותית, כן. בזכות הטיפול הצמוד הזה, הייעוץ הצמוד הזה? זה לא טיפול ולא ייעוץ, זה אימון. אימון, אוקיי. זה משהו אחר. כאילו... מיכל, כמו, בעצם מה שבת שבע אומרת פה, יש אימון כדורסל שהילד הולך אליו, ויש אימון בגיטרה או באנגלית, ויש אימון באיך להיות חברמן. כל נושא האימון, ואני שמחה מאוד שכל הזמן אמרתי לי אימון, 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 אימון ולא קואוצ'ינג. יש בזה מילה נהדרת בעברית וזה אימון. ועוד טעות שהרבה אנשים אומרים, זה המאומן שלי. אין מאומן, יש מתאמן. מאומן זה פסיבי לגמרי. זה נחמן מאומן, כן. אבל רגע, בוא נדבר על הילדים. אפשר ללמד מקובלות? אפשר ללמד הכל. כל החיים מבוססים על למידה. והאימון, אימון אנשים, אימון בני אדם ואימון ילדים, בא מהספורט. אתה מאמן שריר, אתה מאמן יכולת, זה בדיוק אותו דבר. ולמה, אני, אומנם את בת שבע הכרתי היום לראשונה, ונעים לי מאוד, אבל אני מאוד בעד אימון. אימון הוא המקום שבו אני לא מתעכבת על הקושי. אני לא הולכת אחורה לילדות לראות מה היה שם שהיום מפריע לו. אני יכולה לשבת 4 שנים... זה לא פסיכולוגיה. אני יכולה לשבת 4 שנים בפסיכואנליזה ולהבין למה, אבל עדיין לא התקדמתי לכיוון המטרה, שהיא בעצם לעשות ילד מקובל או ילד שבטוח בעצמו. הוכחה ששאלתם אותו אם הוא בטוח בעצמו, תראו אותו יושב פה. איזה ביטחון צריך לשבת פה באולפן ולדבר בלי שהפה יבש. מצד שני, אני אומר לך, כמובן שאני מאוד שמח שבאת אלינו, גלעד. מצד שני, יש חברים שרואים אותי עכשיו ואומרים, מה, בחייך, הלכת לקורס? עכשיו אתה בא לספר על זה? א', אני מאמינה שרוב החברים שלו יודעים, כי אתה רואה אותו, הוא לא בן 9, אז הוא עשה איזשהו סוג של מהפך, בוא נגיד בשנה האחרונה, אז מכירים אותו כמו שאנחנו אומרים בלפני ובאחרי. עכשיו, אני רוצה לקלקל. אני בעד, אני רוצה לקלקל.
זה עולה כסף, זאת אומרת רק מי שיש לו יכול. מי שיש לו ממילא הוא כבר ברף היותר עליון של מקובלים, כי יש לו בית יותר גדול והוא נוסע יותר לחוץ לארץ וכולי. זאת אומרת מותרות לעשירים. עכשיו כך, אני רוצה להגיד לכם, הורים מוציאים הרבה כסף על ילדים כשהם חושבים שזה מאוד חשוב. גם הורים שאין להם, אם יש להם ילד חסר ביטחון עצמי, ילד שלא מצליח בלימודים, ילד שאין לו חברים, זה, אתם זוכרים, דיברנו על חברים, זה מטריד. אז אמרת להזמין, לעשות מסיבות, 1001 דברים שלא כוללים מימון. אז גם ישקיעו בזה. גם ישקיעו בדבר הזה. הורים מוכנים להשקיע עבור ילדים שלהם, מוציאים מפיהם ונותנים לילדים, וזה יכול להיות אחד מהדברים שלהם. תגידי, בת שבע, זה לא מגדל בסוף ילדים שהם קצת בצמר גפן והוא ילך לצבא ויתקל בקושי, אז הוא ירים טלפון ויגיד לך מה את אומרת? זאת אומרת, אז לא צריך לזרוק אותנו למים ואנחנו צריכים לשחות, זה חלק מהחיים. האימון זה לא לכל החיים. זה כלים, 10 מפגשים, 12 מפגשים, אתה מקבל את זה לסל שבעצם משרת אותך שנים רבות. אני יכולה להגיד על עצמי שאם אני יכולה לראות ב7 שנים ככה ראייה רחבה של 250 ילדים שהיו אצלי, הם פשוט עשו שינוי מהותי, וזה עובד. אז למה לא לקצר לילדים? גלעד, מתי סיימת את התהליך? אני סיימתי את התהליך לפני כשנה. כלומר, כבר יצא לך שנת לימודים שלמה לבחון אותו. נכון. ואז מה קורה? אתה מארגן מסיבות, בוחרים אותך קודם בקבוצת כדורגל? תראה, זה לא חייב להתבטא בדברים האלה, אבל מבחינה חברתית אני יכול להגיד לך שכן, מאוד השתנה. יש לי הרבה יותר חברים ממה שהיה לי לפני. אני יכול לדבר בחופשיות עם אנשים, לא כמו פעם. תשמע? יש לך פתרון? האיש מעיד, הוא עומד על במת הברקדנס ורוקד במרכז הבמה, ועושה את הבלתי יומן, הנה. ואם הייתי... אני חוזרת ואומרת שוב, זה אימון, ואימון זו חריטה במוח. עושים את זה, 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 זה הופך להיות חלק משלך. מיכל דליות בת שבע טל, גלעד שילה, תודה רבה על הדברים האלה. תודה, בהצלחה לכל הילדים. כן, בהחלט הצלחה.